מוסד, למשל זה עם ויצ'ו, למעשה השושלת החודש עם שם, צ'ק, מתחילה המקדמו הראשון, המקדמו הזכן להתנות של אהבת שלום מקוסו. והוא רבי הקדוש רבי, שם יכולים למות מרוב זה, כפי שלא, שלא יתפסו אותם, שאנשי הצבא לא יתפסו אותם ויראו אותם לשמל. אז כני הקדוש, רבי אליעזר בן בוצ'ט, שגם כל הדברים הדבורים יוצאים ממנו, אז הוא לקח את הקרטוניסטים האלה, כמה מאות ילדים, והוא לקח אותם לעיירה, ברח איתם על גבול ולקח אותם לעיירה ברומניה שנקראת בוצ'ט. והוא חיתן אותם ומגיד אותם, לא ידעו איך קוראים להם, קראו להם הילדים שלהם. ביידיש אומרים להם בוסקין, הילדים של רבי אליעזר. ויש סיפור מאוד מאוד קדוש ממנו, שפעם ישבו את התלמידים. הוא אמר, שמי ששומר על פי קדוש, ששומר על פי קדוש, אז יש לו כוח לצרות המדומם, שיזוז ויזוז. אז אמרו לה, תלמידים, רוב התלמידים, שרוצים לראות את זה. אז הוא אמר, היה מנורה בחדר.